נלמד עכשיו את נוסחאות הכפל המקוצר, שזה אחד הנושאים היותר חשובים בשיעור הזה של מבוא לאלגברה, מהסיבה הפשוטה שזה מופיע די הרבה. זאת אומרת, אין מבחן פסיכומטרי שבו הנושא הזה לא מופיע, והניסיון גם מלמד שמי שלא הכיר את הנושא הזה לפני הקורס, בדרך כלל לא מטריח את עצמו להכיר אותו מספיק טוב במהלך הקורס ולהגיע מוכן לגביו למבחן, וזה חבל, תשתדלו לא להיות כמו הרוב, תכירו את הנושא הזה כמו שצריך אם אתם עדיין לא מכירים אותו, כי אתם תראו גם במהלך כל הקורס, בסרטונים האחרים, שאני כל הזמן מזכיר את זה, וכל פעם שולח תלמידים שלא מבינים על מה אני מדבר, לשיעור הספציפי הזה, כי פה אני מסביר מה זה נוסחאות הכפל המקוצר. אז בואו קודם כל נזכר במשהו שראינו בסרטון הקודם, שאיך אני פותח סוגריים. יש לי סוגריים כפול סוגריים, איך אני אפתח את הסוגריים האלה? אני אעשה כמובן את השני x, את הראשון מהסוגריים הראשונים כפול הראשון מהסוגריים השניים, זה שני x כפול x, ועוד הראשון כפול השני, שני x כפול y, ועוד המספר השני מהסוגריים הראשונים כפול המספר הראשון בסוגריים השניים, 6x, ועוד 6 כפול y גם. אז שני x כפול x זה שני x בריבוע, ושני xy זה שני xy, ו6x ו6y, וככה פותחים סוגריים. שימו לב שלא על זה מדברות נוסחות הכפל המקוצר, מה שרציתי לעשות כאן זה להזכיר איך אני פותח סוגריים. בואו נפתח סוגריים, נגיד גם במקרה הזה, שבשני הסוגריים יש את אותו דבר. x ועוד y כפול x ועוד y, שזה אגב כמו x ועוד y בריבוע. אם אני אפתח את זה כמו קודם, אני אעשה x כפול x, וזה את ה-x כפול ה-y, אחרי זה y כפול x, שזה גם xy, ו-y כפול y. x כפול x שם זה x בריבוע, ושימו לב שיש לי פעמיים xy, אז אני יכול פשוט לרשום ועוד שני xy, ועוד y בריבוע. זאת אומרת, אם יש לי x ועוד y כפול x ועוד y, זה יוצא x בריבוע ועוד שני xy ועוד y בריבוע. וזו גם הנוסחת הכפל המקוצר הראשונה. זה שווה לזה, זה בעצם הנוסחה הראשונה, והיא אומרת לכם, אני רוצה שתחסכו את השלב הזה, וישר תגיעו מכאן לכאן. אם יש לכם סוגריים כפול סוגריים, ובשני הסוגריים יש את אותו דבר, כלומר סוגריים בריבוע, אז תיקחו את הראשון, תעלו אותו בריבוע. אחרי זה תרשמו ועוד 2, תמיד, כפול הראשון כפול השני, כפול x כפול y. ועוד השני בריבוע, נכון? x הוא הראשון, y הוא השני, אז x בריבוע כאן, y בריבוע כאן, ובאמצע שני x, y. אז x ועוד y בריבוע זה פשוט שווה ל-x בריבוע ועוד 2xy ועוד y בריבוע, וזה באמת גם הנוסחה הראשונה. בואו נראה דוגמה, אוקיי? הנה, n ועוד 3 בריבוע. יש לי כאן מספר ועוד מספר בריבוע, שזה כמו n ועוד 3 כפול n ועוד 3. אז אני לא אתחיל לרשום את זה n ועוד 3 כפול n ועוד 3, ואז לפתוח את זה בדרך הארוכה, אלא אני ישר אעשה לפי הנוסחה. הנוסחה אומרת, מה זה ה-x? ה-x זה הראשון שמופיע בסוגריים. קח את הראשון מהסוגריים, את ה-n, תשימו לו 2 קטן מעליו, n בריבוע. אחרי זה יש פלוס, אני רואה פה בנוסחה, אחרי זה אני רואה פה 2, אחרי זה אני רואה פה x. מי זה ה-x אצלי? מי הראשון בסוגריים? ה-n, אז אני רושם n. אחרי זה יש פה y, מי ה-y אצלי? ה-3. נכון, במקרה שלי x זה n ו-y זה 3. אחרי זה יש עוד פעם פלוס, אחרי זה יש y בריבוע, y אצלי זה 3, אז זה 3 בריבוע. מה יוצא? יוצא n בריבוע, 2 כפול m כפול 3 זה 6n, ועוד 3 בריבוע שזה 9. אז כך אפשר לפתוח n ועוד 3 בריבוע ישר ל-n בריבוע ועוד 6n ועוד 9. רוב האנשים כשהם מיומנים הם גם חוסכים את השלב הזה. הם מיד יודעים לרשום את זה. זה תלוי כמה תתאמנו. הנה עוד דוגמה, 5b ועוד 4a בריבוע. הפעם ה-x הוא 5b וה-y הוא 4a. Okay, ה-x זה תמיד מי שמשמאל לפלוס, וה-y הוא מי שמימין לפלוס, אז זה צריך להתחיל עם x בריבוע, שזה אומר 5b בריבוע, אחרי זה יש פלוס, אחרי זה יש 2, כפול ה-x שהוא 5b, כפול ה-y שהוא 4a, שוב פלוס, ו-y בריבוע זה בעצם 4a בריבוע. מה יוצא מזה? אז 5b בריבוע נלמד איך פותחים את זה בשיעור חזקות, אבל אני כבר עכשיו אתן הקדמה ואסביר איך, זה פשוט לעשות 5 בריבוע ו-b בריבוע. 5 בריבוע זה 25, אז זה 25b בריבוע. וכאן יש לי 2 כפול 5 זה 10, כפול 4 זה 40ba או ab, 40ba,
וגם פה 4 בריבוע a בריבוע, כלומר 16a בריבוע. וזה מה שיוצא כשפותחים את הסוגריים האלה. אין איך להמשיך את זה. אוקיי? גם פה אין איך להמשיך, פשוט שתי דרכים לכתוב את אותו דבר, תלוי בתרגיל מה עדיף. אני רוצה רגע להדגיש כאן משהו שהוא מקור לבלבול. שימו לב, כשהיה לי 5b בריבוע כאן, איך פתחתי את הסוגריים? העליתי את ה-5 בריבוע ואת ה-b בריבוע. נכון? זה מה שעשיתי. 5 בריבוע, b בריבוע, וזה 25b בריבוע. אבל כשיש לי 5 ועוד b בריבוע, זה לא נכון יהיה לעשות 5 בריבוע ועוד b בריבוע. זה לא שווה שם. אוקיי? זה ה-5 ועוד b בריבוע, זה בדיוק נוסחת הכפל המקוצר שאנחנו מדברים עליה עכשיו, של משהו ועוד משהו בריבוע. איך עושים 5 ועוד b בריבוע? זה הראשון בריבוע, ועוד 2 כפול הראשון כפול השני, ועוד השני בריבוע. אז אם בתוך הסוגריים הם שני המספרים או המשתנים נמצאים בכפל, זה קל. פשוט להעלות הראשון כפול השני הראשון בריבוע כפול השני בריבוע. אבל אם יש ביניהם חיבור, ועוד מעט נראה שגם חיסור, אז זה לא נכון פשוט להעלות הראשון בריבוע ועוד השני בריבוע. זה הראשון בריבוע ועוד השני בריבוע ועוד 2 כפול הראשון כפול השני. זה בדיוק הפואנטה של נוסחאות הכפל המקוצר. זה המקום שהרבה אנשים טועים בו, לזה אתם רוצים לשים לב. כאשר יש לכם מספר ועוד מספר בריבוע, כך אנחנו מתמודדים עם זה. הנוסחה השנייה היא ממש דומה לנוסחה הראשונה, כל ההבדל הוא שיש מינוס בין האיברים בתוך הסוגריים, ובצד השני ההבדל הוא שפה יש מינוס. שימו לב שפה זה עדיין פלוס, למרות שלפני ה-y יש מינוס, כאן יש פלוס, לפני ה-y בריבוע, ההבדל היחידי בצד ימין הוא המינוס כאן. הנה דוגמה, k פחות 8 בריבוע, אז הפעם ה-x הוא k וה-y הוא 8, אז אני אומרים לי x בריבוע, כלומר k בריבוע. עכשיו כך אני רואה מינוס, ואז אני רואה 2, כפול k כפול 8, נכון? כפול x כפול y, ועוד y בריבוע, אז זה ועוד 8 בריבוע. 2 כפול k כפול 8 זה 16k ו8 בריבוע זה 64, אז בעצם זה k בריבוע מינוס 16k ועוד 64. הנה עוד דוגמה, 1 פחות 9p בריבוע. אז הפעם ה-x זה 1 וה-y זה 9p, אז יהיה 1 בריבוע פחות 2 כפול 1 כפול 9p ועוד, נכון? כאן יש ועוד y בריבוע, y אצלי זה 9p, אז זה ועוד 9p בריבוע. מה יוצא מזה? 1 בריבוע זה 1, כאן יש לי 2 כפול 1 זה 2 כפול 9, 18p, וכאן 9 בריבוע זה 81, ו-p בריבוע זה p בריבוע, אז זה ועוד 81p בריבוע. כך אני מתמודד עם זה כאשר יש מינוס בין האיברים בתוך הסוגריים, מאוד דומה. ההבדל היחידי הוא בין בסימן כאן. אז תראו, הנוסחה הראשונה שלמדנו דיברה על x ועוד y כפול x ועוד y, כלומר x ועוד y בריבוע, למה זה שווה? ל-x בריבוע ועוד 2xy ועוד y בריבוע. הנוסחה השנייה דיברה על x פחות y כפול x פחות y, כלומר x פחות y בריבוע. למה זה שווה? ל-x בריבוע פחות 2xy ועוד y בריבוע. הנוסחה השלישית והאחרונה מדברת על סוגריים, זוג סוגריים אחד עם x פחות y, וזוג סוגריים שני עם x ועוד y. כלומר, איזשהו ערבוב בין שתי הנוסחאות האלה אם אתם רוצים. בואו נפתח את זה רגיל בתור התחלה, רק בשביל לראות למה הנוסחה נכונה. אז אני אעשה x כפול x זה x בריבוע, x כפול y זה x y. ועכשיו יש לי y כפול x, ועם המינוס הזה שלפני, אז זה מינוס y x, ומינוס y כפול y זה מינוס y בריבוע. שימו לב ש-xy פחות yx זה מצטמצם, נכון? xy ו-yx זה אותו דבר ויש מינוס ביניהם אז זה מצטמצם, וכל מה שנשאר זה x בריבוע פחות y בריבוע. וזו הנוסחה השלישית, x פחות y כפול x ועוד y, זה x בריבוע פחות y בריבוע. הנוסחה אומרת, תחסכו את כל השלב הזה של האמצע, אם אתם רואים שיש לכם סוגריים כפול סוגריים, ובכל אחד מזוגות הסוגריים יש את אותם שני מספרים, x ו-y, אבל פעם הם במינוס ביניהם ופעם פלוס ביניהם, אז זה הראשון בריבוע פחות השני בריבוע. השמאלי בריבוע פחות הימני בריבוע. זה מה שהנוסחה אומרת, והנה היא רשומה כאן בתמצות. בואו תראו דוגמה, a פחות 2 כפול a ועוד 2. זה בדיוק הנוסחה השלישית,
כי יש כאן שני זוגות של סוגריים. המספרים בהם הם אותם מספרים, a ו-2, וגם פה a ו-2, רק שפעם אחת עם מינוס ופעם אחת עם פלוס. וזה לא משנה הסדר, יכול להיות פה הפלוס ופה המינוס, זה לא משנה. ועכשיו מה הנוסחה אומרת? קח את ה-x, ה-x אצלי הפעם זה a, וה-y זה 2. קח את ה-x, תעלה אותו בריבוע, אז אצלי זה ה-a בריבוע. נכון, מינוס ביניהם, ואז את ה-y בריבוע שזה 2 בריבוע. כלומר, a בריבוע מינוס 4. בנוסחה הזו כדאי גם להכיר את זה בכיוון ההפוך. אם אתם רואים מספר בריבוע פחות מספר אחר בריבוע, אתם רוצים להריח שאפשר גם לרשום את זה בצורה כזאת. למשל, אם אתם רואים m בריבוע פחות 25. יש כאן מספר בריבוע פחות, זה לא ממש מספר בריבוע. אבל 25 אפשר לרשום כ-5 בריבוע. כי זה שוב, השימוש הזה במתמטיקה, שבו אני מחליף משהו אחד למשהו ששווה לו, כדי להתקדם עם פתרון התרגיל. ועכשיו יש לי כאן משהו בריבוע, פחות משהו אחר בריבוע. אז אני יכול לרשום את זה, המשהו הראשון פחות המשהו השני, כפול המשהו הראשון ועוד המשהו השני. המשהו אם אצלי הפעם זה m ו-5. אז זה m פחות 5, כפול m ועוד 5. תראו את זה, זה יכול להיות בכלל תרגיל בפסיכומטרי. 23 בריבוע פחות 22 בריבוע. פה ממש אני רואה מספר בריבוע פחות מספר בריבוע. אני יכול להתחיל לחשב עכשיו כמה זה 23 בריבוע, אחרי זה לחשב כמה זה 22 בריבוע, ואז לחסר, וזה ייקח לי הרבה זמן. אבל אם אני מזהה שזה הנוסחה השלישית, כי זה מספר בריבוע פחות מספר בריבוע, אז אני יודע שזה הראשון פחות השני, הראשון ועוד השני. 23 פחות 22 כפול 23 ועוד 22. ואז זה הרבה יותר קל, כי 23 פחות 22 זה 1, וגם 23 ועוד 22 זה לא קשה, זה 45, וכאן יש כפל, נכון? ולכן גם פה, אז 1 כפול 45 זה 45. תמיד שאני רושם את השאלה הזאת על הלוח בכיתות, אז הצעקות העיקריות שעולות כתשובות זה 1, או 23, או 22, זה מה שהאינטואיציה של אנשים אומרת, היא כמובן לא נכונה, זה יוצא 45, לכן צריך להכיר את זה כמו שצריך. אז הנה לסיכום כל השלוש נוסחאות שלמדנו היום. הראשונה היא x ועוד y בריבוע, ששווה ל-x בריבוע ועוד 2xy ועוד y בריבוע. השנייה x פחות y בריבוע, ששווה ל-x בריבוע פחות 2xy ועוד y בריבוע. והשלישית היא x פחות y כפול x ועוד y, x בריבוע פחות y בריבוע. הנה תראו דוגמה לתרגיל שמאוד דומה למשהו שהיה במבחן. מינוס a ועוד b בריבוע, מינוס a בריבוע, מינוס b בריבוע שווה 2. תרגיל מאוד אלגברי, בודק את הבסיס של האלגברה, בודק אם אתם יודעים לפתוח את הנוסחת כפל מקוצר הזאת, בודק אם אתם לא מתבלבלים עם כל המינוסים שיש כאן, אז לא נתבלבל. שימו לב שהמינוס משפיע על כל התוצאה שתצא בסוגריים האלה. ולכן אני אשים את המינוס ואשים סוגריים גדולים ובתוכם ארשום את כל מה שיוצא a ועוד b בריבוע. מה יוצא a ועוד b בריבוע? זה הנוסחה הראשונה. אז זה a בריבוע ועוד פעמיים כפול a כפול b ועוד b בריבוע. והיתר אותו דבר, מינוס a בריבוע מינוס b בריבוע. חלקי 2. איך המינוס הזה משפיע על הסוגריים? הוא משנה את הסימן של כל אחד שנמצא בסוגריים. כאילו יש כאן מינוס 1. אז מינוס 1 כפול a בריבוע זה מינוס a בריבוע. ומינוס 1 כפול 2ab זה מינוס 2ab. ומינוס 1 כפול b בריבוע זה מינוס b בריבוע, ויש גם מינוס a בריבוע מינוס b בריבוע חלקי 2. אני עכשיו אכנס איברים דומים, כמו שראינו שיעור שעבר. מינוס a בריבוע מינוס a בריבוע זה מינוס 2a בריבוע. ומינוס b בריבוע מינוס עוד b בריבוע זה מינוס 2b בריבוע, ויש גם מינוס 2ab חלקי 2. אני יכול למעלה להוציא 2 גורם משותף, אז יישאר לי מינוס a בריבוע מינוס b בריבוע מינוס ab חלקי 2, ה-2 כמובן מצטמצם, שימו לב, למטה הוא לבד אז אין איתו בעיה, ולמעלה הוא בכפל עם כל שאר המונה, כי כל שאר המונה בתוך סוגריים. אז ה-2 בכפל איתו ולכן מותר לצמצם. אני מקבל שזו התשובה של התרגיל, מינוס a בריבוע, מינוס b בריבוע, מינוס ab. לפעמים זה מפתיע תלמידים שזו תשובה סופית של תרגיל, אבל אין שום סיבה להיות מופתע מזה. זה לגיטימי כמו כל תשובה אחרת.
וזהו, אלה נוסחאות הכפל המקוצר. אם חידשתי לכם אפילו משהו קטן אחד בשיעור הזה, אני ממליץ לכם לראות את הסרטון הזה אפילו עוד כמה פעמים, עד שזה ייכנס טוב טוב לראש.